צהריים טובים לצופי ערוץ הספורט. האצטדיון הלאומי לשעבר ברמת גן, המחזור ה-18 בליגה הלאומית בכדורגל, סוג של דרבי שרוני. הפועל רעננה מארחת את הפועל מרמת השרון. הפועל רעננה במקום ה-12 עם 20 נקודות, רמת השרון במקום ה-10 עם 22 נקודות. רמת השרון תשחק בהכל לבן ותתקוף ימינה, רעננה תשחק בהכל אדום ותתקוף שמאלה. יש לנו את ההרכבים של שתי הקבוצות. הפועל רעננה תפתח עם ברק לוי בין הקורות, שחקני השדה רועי לוי, ליד אלמליח, שון קלימקין, בר הלל, אמיר בן שמעון, דיוויד נינגו, גולן בני, יונתן פרבר, בן הז'ובל וניב גוטליב. הפועל מרמת השרון עם עומר נירון בשער, שחקני השדה עובדיה דרוויש, גרגורי אבדולאי, רוי עמוס, עידן רטה, רועי רבינוביץ', גיא סיביליה, יונתן לוי, אוהד ברזילאי, ברי אבו בקר ואליאור משלי. השופט המרכזי, שופט ליגת העל, שלומי בן אברהם, יעזרו לו ארטיום גלקוב ואושר מאיר. אביב אמדורסקי הוא השופט הרביעי. רמת השרון במחזור האחרון, מחזור אמצע השבוע, ניצחון ביתי בלוד 3-1 על הפועל אפולה, ניצחון שקטע רצף לא טוב של 5 מחזורים ללא ניצחון באמצע, עברה קבוצה 2 נקודות בלבד מתוך 15 אפשריות. מצד שני, הפועל רעננה בעידן אלי כהן, מאז שהוא על הקווים, קבוצה אחרת לגמרי, קבוצה שהייתה יורדת בטוחה, אבל בשבעת המחזורים האחרונים ללא הפסד, 4 ניצחונות, 3 תוצאות תיקו, קצב צבירת נקודות פנטסטי לקבוצה תחתית, 15-21. רמת השרון היא זו שתפתח בהתמודדות, במרכז המגרש יונתן לוי, מחכים לשריקה של השופט המרכזי שלומי בן אברהם. אם אנחנו מסתכלים על רמת השרון, אין ספק שהמוציא לפועל העיקרי של הבטח בשני המחזורים האחרונים, אליאור משלי, עם צמד ושלושה, 5 שערים בשני משחקים, מצוי בכושר הפקעה, יוצא מן הכלל, מספר 33. רמת השרון פותחת בהתמודדות, הכדור על הרגל של דרוויש, המגן הימני, כדור אחורה לאבדולאי. מבלם לבלם, הכדור לרוי עמוס. רמת השרון היום עם 2 בלמים, קו 4, בדרך כלל לאורך העונה עם 3 בלמים, אבל פציעות והיעדרויות מאלצות את עידן ברון לשחק עם 2 בלמים ו2 מגנים. רמת השרון מניעה מאחור, הכדור על הרגל של רוי עמוס. כדור שלו ברגל של רבינוביץ', לא. שוב עמוס, עכשיו יקבל את הכדור רבינוביץ'. מקבל את הכדור אבדולאי. רבינוביץ', הקשר האחורי של רמת השרון. אבדולה עם כדור לרוי עמוס. דקה של כדורגל, 0-0. אבדולאי, כדור שלו קדימה. משלי מוריד בחזה טוב לברזילאי. ברזילאי בועט! הכדור ליד העמוד. יופי של ניסיון של רמת השרון. שיתוף פעולה טוב בין שני שחקני ההתקפה שלה. משלי מוריד טוב, וברזילאי ברגל שמאל, לא רחוק מקורת השער של ברק לוי. הנה ברק לוי עם כדור, לחץ טוב של רמת השרון. מה אומר הכוון? כדור מקו 5 המטרים, לזכותה של רעננה. ברק לוי השוער והקפטן, עם כדור מקו 5 המטרים. כדור שלו ימינה. כדור חוץ לרמת השרון. עם כדור החוץ רטה, הקפטן המגן של רמת השרון. כדור שלו קדימה למשלי, מוריד בראש, טוב לברזילאי. עדיין ברזילאי משתחרר טוב, כדור שלו כדור עומק, יונתן לוי יכול להגיע לכדור. יציאה טובה של ברק לוי. והכדור בידיים שלו. הכדור אצל ברק לוי, שוערה והקפטן של הפועל רעננה, שנפגע במהלך האחרון, ככל הנראה בקרסול. שלומי בן אברהם, השופט המרכזי, ניגש לבדוק מה קורה איתו. המשחק יחודש מהידיים של שלומי בן אברהם לברק לוי. 4 דקות של כדורגל 0-0.
כדור של שוערה של הפועל רעננה. כדור שלו קדימה לבן שמעון. המגן השמאלי מנסה לעבור, אין עבירה. הכדור של רעננה, של רמת השרון, תנסה לצאת קדימה עם ברי אבו בקר, אבל הוא מאבד את הכדור. הלל, גולן בני, כדור אחורה, על מליח. הלל, פס טוב בקו לבן שמעון, יציאה טובה של רעננה קדימה. בן שמעון הולך לעומק, עדיין בן שמעון, כדור שלו כדור טוב, זאת ההזדמנות! הכדור לקרן. מהרגל של יונתן פרבר. נירון עודף את הכדור לקרן. לזכותה של הפועל רעננה. רוי לוי עם כדור הקרן, צד שמאל רגיל ימין, הרבה אדומים בתוך הרחבה. כדור קרן מסוכן לזכותה של הפועל רעננה. כדור הקרן עולה בצורה טובה ומוחק לקרן נוספת. קרן נוספת שנייה ברציפות לזכותה של הפועל רעננה. שוב רוי לוי עם רגל ימין, מעלה את הכדור, חזק מדי, כדור מקף 5 מטרים לזכותה של רמת השרון. הפועל רעננה במערך של 3 בלמים. אלי כהן בשבעת המחזורים האחרונים מאז שהוא על הקווים, הקבוצה שלו ללא הפסד. נירון, כדור שלו לרבינוביץ' ששולח את הכדור קדימה. קלימקין ראשון בראש. כדור של רמת השרון. משלי. אין עבירה. גולן בני. קלימקין. שוב גולן בני. כדור שלו אחורה. נינגו. עדיין נינגו. כדור שלו בכיוונו של בן שמעון. הרחקה אחת לא טובה. פרבר. מעלה את הכדור עמוק מדי עד לנירון. כדור בידיים של נירון, שוערה של רמת השרון, כדור שוער שלו לא הכי טוב. חוץ לרמת השרון. דרוויש. כדור שלו קדימה. משל ימוריד מצוין, הכדור מגיע לברזילאי. עדיין ברזילאי, מצוי בכושר טוב, יכול לעלות הכדור. שני אדומים מקיפים אותו, הכדור שלו אחורה, סיביליה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, קלימקין עם ההרחקה. נינגו, מאבד את הכדור, זה מסוכן, יש נבדל. יש נבדל של יונתן לוי. אבל ב7 הדקות הראשונות, רמת השרון מעט טובה יותר. עידן ברון, מאמנה של רמת השרון, סוג של צפירת הרגעה, הניצחון במחזור האחרון, 3-1 בבית בלוד על הפועל אפולה, שקטע רצף לא טוב של 5 מחזורים ללא ניצחון. ברק לוי, שוערה של הפועל רעננה, הקפטן שלה עם כדור. רבינוביץ' ראשון בראש, ינסה להגיע ברזילאי. מוריד את הכדור לאבו בקר. עדיין אבו בקר. מאבד את הכדור, בוא נראה את רעננה יוצאת קדימה, אבל לא. הכדור עדיין של רמת השרון, זהו רטה. כדור שלו בקו לברזילאי. ברזילאי הולך על הקו בצורה טובה. כדור לרטה. קלימקין איתו. קלימקין ראשון. גולן בני ינסה להוציא את רעננה קדימה. כדור בכיוונו של גוטליב. אבדולאי ראשון. עבירה לזכות רעננה. עבירה במרכז המגרש על גולן בני. כדור של ליד אל מליח, 1 מ3 הבלמים של רעננה. גולן בני, כדור טוב בקו עכשיו לגוטליב. שחקן מסוכן מאוד, הנה כדור הרוחב שלו. הכדור מגיע לבן שמעון בתוך הרחבה, מעלה אותו. יש טענה לנגיעת יד, בן שלומי בן אברהם אומר, ראיתי שום דבר. הכדור של רעננה. פרבר, כדור טוב לנינגו. הכדור על הרגל של גולן בני. מעלה אותו בצורה טובה, זאת ההזדמנות! יש טענה לנגיעת יד! שלומי בן אברהם אומר שום דבר! חוץ לרעננה. בן שמעון ממהר עם כדור החוץ. הלל, כדור לאל מליח.
כדור על הרגל של ברק לוי, קלימקין. כדור שלו לבני. הכדור של בר הלל. משאיר את הכדור לדיוויד, נינגו. כדור של רמת השרון, עבירה לזכות העבירה על סיביליה. שוב המצב הקודם, בן שמעון מעלה את הכדור, כדור פוגע בגב של יונתן לוי. הנה הגבעה של גולן בני. כאן יש יותר נגיעת יד, אבל צודק שלומי בן אברהם שלו מורה על הנקודה הלבנה. בינתיים סיביליה ינסה להוציא את רמת השרון קדימה, חוץ לזכותה. דרוויש, המגן הימני של רמת השרון עם כדור החוץ. רבינוביץ' מחזיר לו בנגיעה, חוץ לרעננה. כדור חוץ לזכותה של הפועל רעננה. הכדור על הרגל של אלמליח. אחרי שנים רבות בנוף הגליל, נוחת בהפועל רעננה הבלם המנוסה הזה. גוטליב מקבל כדור עומק, הוא לא בנבדל. התקפה טובה של רעננה. עדיין גוטליב מחכה להצטרפות של החברים שלו. הכדור אחורה לקלימקין. באמצע זהו גולן בני. ברגל שמאל, כדור לדיוויד נינגו. מקבל את הכדור הלל. הכדור עד לבן שמעון בקו. עבירה לזכות רעננה. כדור חופשי מסוכן לזכותה של הפועל רעננה. מי שעושה את הדרך אל הנקודה זהו רוי לוי. רוי לוי עם כדור חופשי מסוכן לזכותה של הפועל רעננה. הרבה שחקנים באדום על סף הרחבה. בואו נראה את הכדור החופשי של רעננה. לוי מעלה את הכדור לא טוב. הכדור של רעננה. רטה עם ההרחקה. ניסיון ביתה של אשגובל. הכדור נבלם, חוזר לגוטליב. אחורה לקלימקין. ההתקפה של רעננה. קלימקין עם כדור לצד השני לבן שמעון. בן שמעון עם השתלטות טובה. מעלה את הכדור לתוך הרחבה. הכדור נבלם. שוב בן שמעון. מנסה להגיע לכדור, יצא. כדור מקף חמשת המטרים לזכותה של רמת השרון. נירון, עומר נירון. כדור שלו לאבדולאי. רבינוביץ' עם כדור שמאלה לרטה. רטה עם כדור לאבדולאי. מגיע דרוויש, רעננה עם לחץ גבוה עכשיו. הכדור על הרגל של אבדולאי. באמצע היא מנסה לצאת קדימה, איבוד כדור של רבינוביץ' באזור המסוכן, הנה תקפת הנגד של רעננה. הכדור מגיע לפרבר בתוך הרחבה, עדיין פרבר. כדור שלו לא טוב. והנה דרוויש יוציא את רמת השרון קדימה, אבל הכדור שלו לא טוב. הלל ראשון, הכדור לנינגו. אין עבירה, הכדור של רמת השרון, זהו אבו בקר. עדיין אבו בקר, ארבעה מול שלושה, ארבעה מול ארבעה, כדור ליונתן לוי בכנף. מעלה אותו לתוך הרחבה. הכדור בפנים, אבל עבירה של משלי על ברק לוי. ההגבעה לא מספיק טובה של יונתן לוי. ברגל ימין. עבירה ברורה של אליאור משלי על ברק לוי. שער שנפסל בצדק. אנחנו 13 דקות של כדורגל, לא רע. ברמת גן 0-0. הפועל רעננה מול הפועל נירמת השרון. כדור של ברק לוי. שוערה של רעננה, הקפטן של הקבוצה. כדור שלו אל חלק המגרש של רמת השרון. הכדור של משלי. מצוי בחושר יוצא מן הכלל. הכדור על הרגל של אבדולאי, בא לקבל אבו בקר. דרוויש. אבדולאי,
כדור קדימה, מחפש את משלי. הכדור מגיע בסופו של דבר לבן שמעון עם הרחקה. נירון מוריד את הכדור לרוי עמוס. אבו בקר עמוס, כדור אחורה. כדור עומק, רעננה מצליחה להרחיק. עבירה של משלי על נינגו. ליד אל מליח, בלמה של רעננה עם כדור לבר הלל. שוב על מליח, פותח את המשחק ימינה. הכדור על הרגל של גולן בני. בצד ימין זהו רועי לוי. שוב בני. כדור לאל מליח. רענן יוצאת קדימה בצורה מסודרת. הכדור שלו לבר הלל. בן שמעון בא לדאבל פאס. מקבל את הכדור לא טוב. חוץ לזכותה של רמת השרון. כדור חוץ לזכותה של רמת השרון שמתקדמת, בוא נגיד 7-8-10 מטרים. דרוויש, המגן הימני שלה עם כדור החוץ. משלי מוריד. דרוויש, כדור טוב באמצע לרבינוביץ'. הכדור שלו לעמוס. בלמה של רמת השרון, עובר את האמצע. עדיין רואה עמוס. מחפש את רטה בכדור ארוך. רטה ידביק את הכדור, מדביק אותו. עבודה טובה של רועי לוי חוץ לרעננה. קלימקין ינסה להגיע ז'ובל. כדור של רעננה, כדור חוץ בצד ימין. קלימקין על מליח. הכדור על הרגל של הלל. שוב על מליח. הלל עם כדור בכיוונו של פארבר. כדור לא טוב, אבל חוזר אליו. ההתקפה עדיין של רעננה. בני, כדור לצד השני. קלימקין משאיר את הכדור ליד אל מליח. כדור שלו קדימה. יונתן לוי ראשון בראש. רמת השרון תנסה לצאת קדימה עם רבינוביץ'. כדור שלו טוב לאבו בקר. יופי של התקפה. אבו בקר עם כדור עומק. משלי, זה חזק מדי עבורו. יופי של השתחררות של רמת השרון. אבל אבו בקר עם כדור לא הכי טוב. כדור חוץ לרעננה. דיוויד נינגו. כדור שלו, כדור עומק. עד נירון. רטה. כדור שלו לא טוב. אבל מגיע ליונתן לוי שמוריד בראש, לא טוב. בני מנקה. הכדור של הלל. על מליח. נינגו. כדור שלו אחורה. לקלימקין הבלם. עובר את קו מרכז המגרש. עדיין קלימקין משאיר את הכדור לדויד נינגו. כדור טוב לגולן בני. עדיין גולן בני מאבד את הכדור, משחק לאט מדי.
רבינוביץ'. הכדור של סיביליה. דרוויש. עבור שם את הקו. אבדולאי משאיר את הכדור לרבינוביץ'. עדיין רבינוביץ'. כדור שלו לרטה, כדור ענק עם הפלש. רטה על סף הרחבה, זה יכול להיות הראשון של רמת השרון. מה עושה רטה? מרוויח קרן. כדור קרן, לזכותה של רמת השרון. עידן רטה. קפטן הקבוצה עם כדור הקרן. אנחנו מתקרבים לדקה 20. כדור קרן לזכותה של רמת השרון. רטה מסובב את הכדור בצורה טובה, כדור מורחק. גוטליב מוריד את הכדור. הכדור של רעננה. גוטליב הולך קדימה, אבובקר איתו. עבירה לזכות רמת השרון, לא, עבירה לזכות רעננה, עבירה מוקדמת של סיביליה. כדור מהדשא לזכותה של הפועל רעננה. אנחנו בדקה 20. 0-0. דיוויד נינגו. קלימקין משאיר את הכדור לליעד אלמליח. אלמליח עם כדור ימינה לרוי לוי המגן הימני. כדור שלו לתוך הרחבה, חזק מדי. הכדור בידיים של נירון. כדור בידיים של עומר נירון, שוערה של רמת השרון, שוער הנבחרת הצעירה. כדור שלו קדימה. יונתן לוי מנסה בראש, על מליח ראשון. כדור של בן שמעון, לחץ טוב של רמת השרון. עבירה לזכות רמת השרון. עבירה של בן שמעון. שלומי בן אברהם, השופט המרכזי, בא להרגיע קצת את עידן ברון. כדור מהדשא לזכותה של רמת השרון, עבירה על דרוויש. ליד הכדור עובדיה דרוויש, מצוי בעונה טובה מאוד. כדור חופשי מסוכן לזכותה של רמת השרון. צד ימין, רגל ימין, זהו עובדיה דרוויש. דרוויש יכול לסובב את הכדור, מעלה אותו בצורה טובה לתוך הרחבה. הכדור מורחק. הכדור על הרגל של ברזילאי שמעלה אותו. ניסיון נגיחה של בריה אבובקר, הכדור בידיים של ברק לוי. ברק לוי עם כדור שוער קדימה. עמוס ראשון בראש. דרוויש. לחץ טוב של רעננה והיא מרוויחה את הכדור, אין נבדל. הכדור של גוטליב, סיבוב טוב שלו. עדיין גוטליב בתוך הרחבה, עדיין גוטליב יכול לעלות את הכדור, הנה הרוחב. הכדור מורחק. הלל, בן שמעון על הקו. כדור חוץ, לזכותה של רעננה. בן שמעון עם כדור החוץ, הלל, אל מליח. גולן בני עם כדור לקלימקין, שוב אל מליח. כדור שלו באמצע טוב לגוטליב. ימין הזה רוי לוי, התקפה טובה של רענן, הכדור בקו. לאז'ובל אין נבדל, אז'ובל מעלה את הכדור! וזה לא נכנס אולי עכשיו! איזו החמצה של רעננה! הנה הכדור שעולה
החמצה גדולה לרעננה. פרבר היה חייב לנפק שער מהכדור הזה של של הז'ובל. בן שמעון עם כדור החוץ לרעננה. הכדור של דיוויד נינגו יכול ללכת לשער, עדיין נינגו מנסה לבוא את הכדור, נבלם, חוזר לגולן בני. ההתקפה עדיין של רעננה. קלימקין על מליח, הכדור מגיע לאמיר בן שמעון על הקו בצד שמאל, הולך מצוין. עדיין בן שמעון, כדור מקו חמשת המטרים לזכותה של רמת השרון. נירון עם כדור מקו חמשת המטרים לזכותה של רמת השרון, מסמן לחברים שלו בלבן לנוע קדימה. זה האולטרס של רעננה. כדור של אבו בקר, מאבד אותו, הכדור מגיע למשלי, כדור טוב בין שניים, יונתן לוי, הכדור לברי אבו בקר, גוט לויטו, הכדור שלו שמאלה לרטה, עדיין רטה, כדור שלו טוב באמצע, אבדולאי הבלם שעולה לעזרת ההתקפה, עדיין אבדולאי, כדור שלו לברזילאי בתוך הרחבה, ניסיון של דאבל פאס, כדור לטובת ההגנה של רעננה. טיפול. שחקן של הפועל רעננה זהו ברק לוי שנפגע בראשו. צוות הרפואי של הפועל רעננה נכנס כדי לטפל בו. מקווה שברק לוי יהיה בסדר. עושה רושם שהוא ספק חבטה בראש. הקפטן והשוער של הפועל רעננה, שוער מנוסה, עמד בכמה וכמה קבוצות בכדורגל הישראלי. ברק לוי יהיה בסדר. אנחנו עם 27 דקות של כדורגל, עדיין 0-0, הפועל רעננה מול הפועל ניר רמת השרון. ברק לוי בסדר, הוא על הרגליים, תהיה כאן גם תוספת זמן משמעותית. כדור של רעננה שמתחילה מאחור עם ברי ליל, אחד משלושת הבעלמים. הכדור של קלימקין, הבעלם. אל מליח. גולן בני. קלימקין, לחץ גבוה עכשיו של רמת השרון. הכדור של ברק לוי. כדור שלו קדימה. דרוויש ראשון מוריד בראש טוב. הכדור אצל אבדולאי, אחורה עד לנירון. נירון עם ההרחקה. כדור של רמת השרון, טעות של גולן בני, אבו בקר, כדור טוב לברזילאי. מה עושה ברזילאי? מעלה את הכדור לתוך הרחבה, חזק מדי. ננסה להגיע דרוויש, חוץ לזכותה של רמת השרון מהרגל של בן שמעון. אבו בקר. הכדור של אבדולאי. דרוויש, כדור טוב באמצע לרבינוביץ'. פותח את המשחק לרטה, חזק מדי, רטה מדביק את הכדור, יכול לעלות אותו, מעלה אותו לתוך הרחבה, ינסה להגיע יונתן לוי, הכדור מורחק, עד בן שמעון,
בן שמעון עם כדור שמגיע טוב. זאת ההזדמנות של רעננה. יש חוק יתרון. הכדור של הג'ובל בתוך הרחבה. עדיין הג'ובל מחכה להצטרפות. פארבר פותח את המשחק לצד השני. זאת ההזדמנות אולי של רועי לוי. מעלה את הכדור לתוך הרחבה. אבדולאי מרחיק לקרן. כדור קרן לזכותה של הפועל רעננה. רועי לוי עושה את הדרך הארוכה לנקודת הקרן. צד ימין, רגל ימין. כדור קרן לזכותה של הפועל רעננה. רועי לוי מעלה את הכדור לתוך הרחבה. זאת ההזדמנות. הכדור נוחת לרגל של פארבר בתוך הרחבה. מה עושה פארבר? הולך לביתה לשער. כדור שלו לא טוב, מורחק. בריה אבו בקר מוציא את רמת השרון קדימה. אין הגנה לרעננה. מה עושה יונתן לוי? הולך על הקו. גוטליב איתו. עדיין יונתן לוי. הרבה לבנים בתוך הרחבה. הוא מעלה את הכדור עד ברק לוי. כדור של ברק לוי, שוערה של רעננה. הלל. כדור שלו לקלימקין. עדיין קלימקין. רועי לוי, המגן הימני של רעננה. כדור שלו טוב באמצע. יופי של הנעת כדור של רעננה. הכדור מגיע לבן שמעון. הנה כדור הרוחב, לא טוב. נירון כבר משחרר את הכדור לבריה אבו בקר. רמת השרון תנסה לצאת קדימה בצורה מהירה. רבינוביץ'. כדור שלו ליונתן לוי. חוץ לרמת לרעננה. על מליח. עבור רעננה. כדור שלו קדימה. הג'ובל הוא בנבדל. הג'ובל מדביק את הכדור. מולו דרוויש. הנה הצטרפות. הכדור של בן שמעון. בתוך הרחבה בן שמעון. נגיעה האחרונה שלו. כך פוסק שלומי בן אברהם. כדור מקו 5 מטרים לזכותה של רמת השרון. עמוס. נירון. כדור שלו מגיע ליונתן לוי שמוריד אותו טוב למשלי. משלי עם כדור עומק לסיביליה. ינסה להדביק את הכדור. קלימקין מנקה. כדור בסופו של דבר של רמת השרון. לחץ טוב. עובדיה דרוויש, המגן הימני של רמת השרון עם כדור החוץ. משלי, שומר עם הגוף. דרוויש יכול לעלות את הכדור. זה מה שהוא עושה, כדור שעולה לתוך הרחבה. חזק מדי. נוחת על הרגל של רועי לוי. קלימקין. כדור חוץ לרמת השרון. איבוד כדור של רועי לוי באזור המסוכן. עכשיו הוא מתקן. הכדור של רמת השרון. דרוויש. אבדולאי. אבו בקר. כדור טוב ימינה לדרוויש. דרוויש מעלה את הכדור עד ברק לוי. ברק לוי עם כדור לאל מליח. הכדור על הרגל של קלימקין. אל מליח. כדור בין שניים טוב. הג'ובל, פס טוב לגולן בני. אין עבירה. הכדור של רמת השרון היא ביתרון מספרי. יונתן לוי. כדור שלו באמצע לרבינוביץ'. הנה מקבל את הכדור, סיביליה. הולך לעומק, סיביליה יורה. הכדור נבלם, חוזר ליונתן לוי. מה עושה יונתן לוי? יכול לבעוט, מכין לעצמו לרגל שמאל.
שוב יונתן לוי מעלה את הכדור לתוך הרחבה, הכדור מורחק. ההתקפה עדיין של רמת השרון. כדור ימין עלי דרוויש, מדביק אותו. הנה כדור הרוחב. רעננה עם ההרחקה. כדור חוץ לזכות רעננה. בן שמעון עם כדור החוץ לזכותה של הפועל רעננה. דקה 34. בן שמעון עם כדור אחורה להילל. אל מליח. כדור שלו ימינה לקלימקין. רועי לוי. כדור טוב באמצע לגוטליב, מחזיר לו בנגיעה. יציאה טובה של רועי לוי. הכדור לאז'ובל. תקפה טובה של רעננה. עדיין אז'ובל. פס אחורה. נינגו. שוב נינגו, הנה כדור העומק שלו. בני לא משתלט עליו, והכדור של רמת השרון. רטה. אבדולאי. הבלם שיוצא קדימה. ברזילאי. פס מצוין שמאלה לרטה. כדור למשלי. הכדור על הרגל של רטה בתוך הרחבה, אין נבדל. זאת ההזדמנות! הכדור ברשת החיצונית. יופי של מהלך של רמת השרון. רטה שכל הזמן עולה לעזרת ההתקפה. מקבל כדור עומק יוצא מן הכלל, זווית קשה, הוא בועט לרשת החיצונית. גולן בני, עבור רעננה, הלל, על מליח, לחץ טוב של רמת השרון, ברק לוי עם ההרחקה. אבדולאי ראשון, דרוויש, כדור שלו אחורה. נירון עם ההרחקה. בר הלל. על מליח. כדור לאז'ובל. משאיר לפרבר. הכדור אחורה מאבדולאי עד לנירון שמקבל בחזרה אבדולאי. רבינוביץ' הולך קדימה. עבירה לזכות רעננה, עבירה לדייוויד נינגו הקמרוני. על מליח. הכדור על הרגל של יד אל מליח, אחד משלושת הבלמים של רעננה. כדור שלו קדימה, עבירה לזכות רעננה. כדור מהדשא לזכותה של הפועל רעננה. אפס אפס, 38 דקות של משחק. כדור מהדשא לזכותה של רעננה, ליד הכדור גולן בני. הכדור שלו ימינה לרועי לוי. קלימקין. הכדור של בר הלל הבלם. אז'ובל. יורד אחורה כדי לגעת בכדור. בן שמעון. שוב אז'ובל. הלל מבלם לבלם. הכדור לקלימקין. הולך קדימה קלימקין. עדיין קלימקין. כדור שלו לא טוב, ועכשיו הוא חסר בהגנה. עבירה לזכותה של רמת השרון. כדור מהדשא לזכותה של רמת השרון. כדור על הרגל של רבינוביץ', סיביליה.
הכדור על הרגל של רוי עמוס. נירון, כדור שלו קדימה. עבירה של משלי. גולן בני עם כדור לקלימקין. הכדור מגיע לבן שמעון בצד שמאל. יונתן לוי מולו. פס אחורה, נינגו. הכדור של יד על מליח. כדור שלו לרוי לוי. כדור טוב, השתלטות טובה. הנה כדור העומק לגוטליב בתוך הרחבה. תקפה טובה של רעננה. עדיין גוטליב, הכדור אחורה. מקבל אותו הז'ובל בצד ימין. רוי עמוס איתו. עדיין הז'ובל. כדור שלו אחורה לנינגו. מקבל בנגיעה שוב הז'ובל. יכול לעלות הכדור. מחפש מישהו באדום. הכדור שלו אחורה לקלימקין. באמצע זהו ליד אלמליח בעיגול האמצע. עדיין אלמליח. כדור שלו לתוך הרחבה. זאת ההזדמנות של רעננה, אבל זה חזק מדי עבור הז'ובל. כדור של נירון, שוערה של רמת השרון. נירון מוריד לעצמו את הכדור ובועט אותו ברגל ימין על חלק המגרש של רעננה. עבירה לזכות רמת השרון, עבירה של גוטליב. עבירה על סיביליה. רטה. כדור שלו אחורה לרוי עמוס. עמוס עם כדור לעבר הרחבה. הכדור בסופו של דבר של בן שמעון. עבור העננה, כדור שלו קדימה. אבדולאי ראשון. ברי אבו בקר. חוץ לרמת השרון. דרוויש, המגן הימני של רמת השרון עם כדור החוץ. כדור שלו לאבו בקר בקו. שוב דרוויש, יכול לעלות הכדור. מעלה אותו לתוך הרחבה. הכדור מורחק. גוטליב. סיביליה עליו. הכדור של ברי אבו בקר מוריד אותו בתוך הרחבה לא טוב. כדור מורחק. הנה רעננה תנסה לצאת קדימה. הכדור בקו לבן שמעון. בן שמעון מנסה לעבור, שום דבר. רבינוביץ'. כרטיס צהוב לחובתו של בן שמעון. אמיר בן שמעון עם כרטיס צהוב על דיבורים מיותרים. אבדולאי, כדור יצא, חוץ לזכותה של רעננה. הלל. הכדור של קלימקין עבור רעננה. ליד אלמליח. הכדור לבר הלל. כדור שלו לבן שמעון, בצד שמאל. עדיין בן שמעון. בא לדאבל פאס. פרבר, עובר טוב. בסופו של דבר הכדור של אבדולאי עד נירון עם הרחקה. הלל בראש. נינגו מנקה אחורה. עד ברק לוי. רעננה מאוד בטוחה בעצמה. הכדור של נינגו. כדור שלו לעומק לגוטליב, יציאה טובה של נירון. רבינוביץ'. רטה. שוב רבינוביץ'. משאיר את הכדור לרטה. רטה הולך לעומק. כדור שלו אחורה לאבדולאי. מקבל את הכדור רבינוביץ' לרגל.
עדיין רבינוביץ' צריך לשחק יותר מהר, הכדור על הרגל של רטה. משלי, שוב רטה, יכול לעלות הכדור, רטה. הכדור על הרגל של רבינוביץ'. דרוויש בצד ימין. אבו בקר. כדור על הרגל של עמוס, שוב אבו בקר בעיגול האמצע. פותח את המשחק ימינה לדרוויש. כדור חוץ לזכותה של רעננה. בן שמעון עם כדור החוץ. בר הלל הבלם, הולך קדימה. כדור שלו לצד השני לרועי לוי, כדור טוב. התקפה של רעננה. עדיין רועי לוי על הקו, משלי איתו. רועי לוי עובר אותו, עדיין רועי לוי יכול לעלות את הכדור. הכדור עולה לתוך הרחבה ומוחק על ידי עמוס. עד נינגו. עוד הרחקה של אבו בקר, שיכול להוציא את רמת השרון קדימה. עדיין אבו בקר. כדור שלו ליונתן לוי, משאיר לו בן גיאה. איזה יופי של כדור לצד השני למשלי. התקפה טובה מאוד של רמת השרון. מה עושה משלי? מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא טוב. עבירה של משלי על קלימקין. כדור מהדשא לזכותה של רמת לזכותה של רעננה אחרי עבירה על שון קלימקין, הבלם. עבירה של משלי. דקה אחת תוספת זמן. תוספת הזמן למחצית הראשונה, דקה אחת. ליד אלמליח. כדור שלו בכיוונו של בן שמעון. דרוויש איתו, בן שמעון לא משתלט על הכדור. כדור חוץ לזכותה של רמת השרון. שניות אחרונות במחצית הראשונה כאן ברמת גן. 0-0. פול רעננה מול הפול נרמת השרון. איבוד כדור באזור המסוכן של אבו בקר, בן שמעון אחורה. איבוד כדור של רעננה, רמת השרון תנסה לעקוץ בהתקפה האחרונה במחצית. משל עם כדור מצוין לברזילאי. מה עושה ברזילאי? עדיין ברזילאי, עדיין ברזילאי, יכול לבעוט לשער. מוריד את הכדור לרטה. זה יכול להיות הגול של רמת השרון. רטה בתוך הרחבה עובר טוב! וברק לוי מונע ספיגה מרעננה. 0-0 בתום 45 הדקות הראשונות כאן ברמת גן. שוב שלום לכם מהאצטדיון הלאומי לשעבר ברמת גן. המחצית השנייה עומדת לצאת לדרך. הפועל רעננה מול הפועל נרמת השרון, 0-0 בתום 45 דקות. אין שינויים, אין חילופים בהרכבי שתי הקבוצות. הפועל רעננה בהכל אדום, תוקפת ימינה. הכדור על הרגל של רועי לוי, משאיר אותו לבני גולן. בצד שמאל זהו בן שמעון, כדור שלו אחורה. הלל, אחד משלושת הבלמים, כדור על הרגל של יד אל מליח. פותח את המשחק שמאלה. לבר הלל מולו סיביליה, הכדור לבן שמעון. שוב הלל, כדור אחורה לאל מליח. קלימקין, כדור ימינה. לרועי לוי, חותך למרכז. מחזיר אחורה לקלימקין. הכדור על הרגל של יד אל מליח, כדור שלו שמאלה. יונתן לוי ראשון בראש, סיביליה. הכדור של רעננה שמתחילה מאחור. עם השוער והקפטן ברק לוי.
כדור שלו לקלימקין, לחץ גבוה של רמת השרון, לחץ טוב. רועי לוי הולך על הקו, עבירה לזכות רעננה. בני, כדור שלו לצד השני להילל, עובר את קו האמצע. כדור של פרבר, עובר טוב, כדור שלו לבן שמעון, יופי של כדור, הנה הרוחב! רטה עם ההרחקה, ההתקפה עדיין של רעננה. הנה איבוד הכדור, הנה המתפרצת של רמת השרון. בריה אבו בקר. יצא כאן כרטיס צהוב, מוצדק. לחובתו של פרבר. רבינוביץ'. דרוויש, משאיר את הכדור לאבדולאי. שוב רבינוביץ', פותח את המשחק עד לרטה. עדיין רטה. כדור שלו באמצע. הנה יופי של כדור לברזילאי בתוך הרחבה, אבל סגירה טובה של הלל. ניסיון דאבל פאס עם השאלי, בינתיים מהצד השני. אג'ובל ראשון, מוריד את הכדור לגוטליב. עדיין גוטליב מנסה להכניס כדור בין שניים. ההתקפה עדיין של רעננה. פותח את המשחק, זה יכול להיות שער היתרון של רעננה. בתוך הרחבה, פרבר, קרן. גרגורי אבדולאי נפגע במהלך האחרון. הבלם של רמת השרון. שלומי בן אברהם בא לראות מה קורה עם אבדולאי. ככל הנראה דריכה שלא במכוון. אבדולאי בחור חזק, הוא יהיה בסדר. שחקן רכש מגמביה. גם בריה אבו בקר שם וגם דיוויד נינגו, הזר של רעננה. משחק יחודש אוטוטו עם כדור קרן לזכותה של הפועל רעננה. כדור קרן לזכותה של הפועל רעננה, מצד שמאל עם רגל ימין. אבדולאי כאוב מאוד, מדדה על הרגל. השאלה אם הוא יוכל להמשיך ככה לאורך זמן. כדור קרן לזכותה של הפועל רעננה. הנה השריקה של שלומי בן אברהם. כדור הקרן עולה, מורחק. סיביליה על הקו, אין עבירה, כדור של רעננה, עבודה טובה של בן שמעון שהולך קדימה. הנה כדור שלו באמצע, זאת ההזדמנות אולי של רעננה. הכדור לגולן בני, יכול לבעוט? מה אומר שלומי בן אברהם? שום דבר, כדור מקף חמשת המטרים, לזכותה של רמת השרון. חמש דקות של כדורגל במחצית השנייה, עדיין 0-0. נירון עם כדור לדרוויש. אבדולאי. באמצע זה הוא רבינוביץ'. רטה. אחת טוב של רעננה. ואתה מאבד את הכדור, כדור חוץ לזכותה של רעננה. רועי לוי עם כדור לקלימקין. מחזיר לרועי לוי. הכדור של רמת השרון. היא תנסה לצאת קדימה עם ברזילאי. סיבוב טוב שלו. עדיין ברזילאי אין עבירה. הכדור של רעננה. נינגו, כדור רע מאוד. הכדור של רמת השרון, הכדור לבריה אבו בקר, יש לו אחד על אחד טוב, אבו בקר עובר טוב, אבו בקר יכול לבעוט! איזו הצלה אולי עכשיו, כן! 1-0 רמת השרון! אליאור משאלי, השישי ברצף! איזה כושר הפקעה! אבו בקר בועט! ברק לוי עודף לא טוב! ואליאור משאלי,
השישי שלו ברציפות, רמת השרון אחת. רעננה אפס, אליאור משלי, שלושה משחקים, שישה שערים, כל מילה מיותרת. דקה 52, רמת השרון אחת, רעננה אפס, אליאור משלי. רמת השרון עולה על הלוח, אליאור משלי. עט על הריבאונד, מעדיפה פחות טובה של ברק לוי ומגלגל פנימה ברגל שמאל, הרגל החזקה שלו. קלימקין. הכדור על הרגל של יד אל מליח. פותח את המשחק שמאלה. בר הלל. אג'ובל. הכדור מורחק. קלימקין בראש. משלי, מוריד טוב אחורה. רבינוביץ'. כדור שלו לברי אבו בקר. רטה. כדור מצוין לברזילאי. רמת השרון עם הרבה ביטחון. ברזילאי הולך קדימה. משלי מתלבט. אם להגיע לכדור, עדיין משלי. אין עבירה, כדור של רמת השרון. רטה. הנה כדור הרוחב. ברזילאי לא מספיק מהיר. ורעננה מרחיקה. אג'ובל בראש. הכדור של פרבר. סיביליה ראשון עבור רמת השרון. כדור של ברק לוי. גולן בני. רגל שמאל. כדור שלו טוב בקו לרועי לוי. עבודה טובה של ברי אבו בקר. בני. פותח את המשחק עד לבן שמעון. יונתן לוי מולו. מה עושה אמיר בן שמעון? בא לדאבל פס. פרבר. כדור שלו טוב לגולן בני. הכדור מורחק. כדור חוץ לזכותה של הפועל רעננה. זכותה כמובן של רמת השרון. רטה עם כדור החוץ לזכותה של רמת השרון. רטה עם כדור קדימה. קלימקין בראש. ברי אבו בקר. עבירה שלו. גולן בני כבר ממהר, הכדור שלו לדיוויד נינגו. כדור לרועי לוי, בצד ימין, רטה מולו. רועי לוי מעלה את הכדור לתוך הרחבה. דרוויש עם ההרחקה. משלי. כדור שלו לא טוב. אבל סיביליה מנסה איכשהו להגיע אליו. עבירה לזכות רעננה. שכבר ממהרת. בן שמעון בקו. אין עבירה. אג'ובל מאבד את הכדור. נירון. חוץ לזכותה של רמת השרון. כדור של רעננה, רטה מסכל את ההתקפה ויוצא להתקפת נגד בחושר C. רטה, תראו את הסטארט שלו, פותח מצוין לברזילאי, הרבה לבנים על סף הרחבה. ברזילאי מעלה את הכדור, משלי ינסה להגיע, מוריד את הכדור לברי אבו בקר. שוב משלי, הכדור מורחק. כדור של רעננה, עדיין בתחומי המגרש, זהו אג'ובל. לשום מקום. רבינוביץ' עבור רמת השרון. דרוויש עם כדור לא טוב.
רועי לוי המגן הימני הולך קדימה. עבירה של יונתן לוי, יש חוק יתרון. הכדור של גוטליב. גולן בני. פותח את המשחק. עד לקו לבן שמעון, יכול לעלות את הכדור. עבדולה עם ההרחקה. עד רבינוביץ'. רבינוביץ' על הקו הולך קדימה. כדור שלו לצד השני, כדור טוב. ברזילאי מנסה בנגיעה ומנסה לא טוב. קלימקין ראשון. כדור של רעננה. גולן בני. כדור שלו לצד השני. רטע ראשון. רטע עם כדור עומק. על מליח ראשון בראש. בר הלל שני. כדור שלו לגוטליב. גוטליב הולך לעומק. עדיין גוטליב. עבירה. אבו בקר ברי מוכן להתחנן שהוא לא נגע בו, אבל אם הוא נגע בו, וזה מה שראה שלומי בן אברהם, זה כרטיס צהוב, אין מה לעשות. כדור חופשי מסוכן לזכותה של הפועל רעננה. אמיר בן שמעון ליד הכדור. צד ימין רגל שמאל, 22 מטרים. כדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של הפועל רעננה. אמיר בן שמעון ליד הכדור, ידיים על המותניים, צד ימין רגל שמאל. מחכים לשריקה של שלומי בן אברהם. הנה היא מגיעה, בן שמעון. ידיים על המותניים, צד ימין רגל שמאל. מה עושה בן שמעון? מסובב גבוה. כדור קרן. נירון בקצות האצבעות מאגרף את הכדור לקרן. כדור קרן לזכותה של הפועל רעננה. כדור לא מספיק חזק של בן שמעון שעולה ויורד. נירון לא לוקח סיכונים. קרן לזכותה של רעננה, צד ימין רגל שמאל. אמיר בן שמעון מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא עובר קו הגנה ראשון. קרן נוספת לזכותה של רעננה. בן שמעון מעלה את כדור הקרן. קרן נוספת, שלישית ברציפות. בן שמעון עם כדור הקרן, צד ימין רגל שמאל, קרן שלישית ברציפות. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, שוב פעם לא עובר קו הגנה ראשון. שלוש קרנות לא טובות. גוטליב מחפש את בן שמעון חוץ לרעננה. רועי לוי משאיר את הכדור לגוטליב. הכדור אחורה לקלימקין. בא לקבל דיוויד נינגו. כדור שלו ימינה, לרועי לוי. הכדור שלו אחורה. שוב קלימקין. בני. גולן בני. פותח את המשחק לבן שמעון בצד שמאל. יונתן לוי איתו. מה עושה בן שמעון? מצרף את פארבר. פארבר עם כדור לנינגו. ברי אבו בקר איתו. סיבוב של נינגו. עדיין נינגו. כדור עומק לא טוב. דרוויש מרנקה. בוא נראה כמה מהר רמת השרון יכולה לצאת קדימה. רעננה דלילה מאחור. כדור עומק לברזילאי, אבל קלימקין שם כדי לנקות. הכדור אצל ברק לוי. אוטוטו חילוף כפול בהפועל רעננה. בינתיים הכדור של רועי לוי. כדור שלו כדור עומק לגוטליב. הדגל למטה. גוטליב בתוך הרחבה. כדור קרן לזכותה של רעננה. גל אביב ופיטר אולה אולה
קרן בינתיים לזכותה של רעננה. כדור עונשין מ-11 מטרים. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל רעננה. שלומי בן אברהם אומר שהז'ובל נתפס ברחבה. כרטיס צהוב לחובתו של רבינוביץ' ופנדל לרעננה. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל רעננה. צריך לראות את זה עוד פעם. אני לא יודע. אני לא סגור על הפנדל הזה. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל רעננה. עבירה של רבינוביץ' על הז'ובל. הז'ובל החמיץ בעילות במחזור שעבר מול מכבי אחי נצרת. נחפה הוא ידף. ידיים על המותניים בין הז'ובל. מולו נירון. דקה 63. בין הז'ובל אל הכדור. 1-1. רעננה מאזנת. בין הז'ובל מהנקודה הלבנה. לא סגור על הפנדל הזה, אבל זה מה שפסק שלומי בן אברהם. הז'ובל עם פנדל למרכז השער. לא סגור על הפנדל הזה, אבל מה זה מעניין את הז'ובל? עם הפס לאמצע. נירון בוחר פינה, והכדור ברשת, ואנחנו ב-1-1. כדור של רבינוביץ', האיש שהכשיל את הז'ובל. הכדור של רמת השרון שמתחילה מאחור. כדור קדימה. משלי בחזה. הכדור של רעננה שיוצאת קדימה. דיוויד נינגו. כדור טוב ימינה לרועי לוי. הולך לעומק. כדור שלו טוב. הז'ובל עם כדור עומק לגוטליב. רטה מנקה. הכדור של רבינוביץ'. בא לקבל יונתן לוי. מאבד את הכדור, הכדור של פרבר, שומר אותו בתחומי המגרש. כדור של ליעד אל מליח, הבלם, גוטליב. הכדור של רמת השרון. עבירה לזכותה של רמת השרון, גל אביב. ייכנס בהפועל רעננה, מיד אנחנו נראה מי יצא. יוצא מספר 71, דיוויד נינגו. הזר הקמרוני של רעננה, שלא ממש הותיר חותם על קר הדשא. אלי כהן עם חילוף התקפי. בטח אחרי השוויון, נינגו לא ממש הותיר חותם על המשחק הזה. גל אביב ייכנס במקומו. כדור מהדשא לזכותה של רמת השרון. 1-1 זו התוצאה. כדור של דרוויש עבור רמת השרון. כדור שלו אחורה לרבינוביץ'. עדיין רבינוביץ'. כדור שלו לדרוויש. ההתקפה של רמת השרון. רבינוביץ' פותח את המשחק טוב, או שלא. גוטליב אומר תודה רבה והולך קדימה. הנה התקפת המעבר של רעננה. הכדור לאביב, נגיעה ראשונה בכדור. זאת אולי ההזדמנות של רעננה. כדור שעולה לצד השני. יכול לבוא ביתה לשער של רועי לוי. לימין. רועי לוי בתוך הרחבה. עדיין רועי לוי, הנה הרוחב. נגמר לו המגרש. איזו קבלת החלטות רעה. עוד אחד ועוד אחד. בסופו של דבר נגמר לו המגרש. עמוס רבינוביץ'. הכדור על הרגל של אבדולאי. דרוויש, כדור לסיביליה. ברזילאי, כדור חוץ לזכותה של רמת השרון.
כדור של ברזילאי, מוריד אותו טוב. הכדור מגיע לאבו בקר מיונתן לוי, ברי אבו בקר. משאיר את הכדור לרטה. תקפה טובה של רמת השרון, רטה מנסה לעבור, רטה בתוך הרחבה, רטה נגמר לו המגרש. ברק לוי עם כדור מקו חמשת המטרים לזכותה של רעננה. הכדור על הרגל של קלימקין, משאיר אותו לגולן בני, עבירה של ברזילאי. כדור מהדשא לזכותה של רעננה. גולן בני עם כדור לאביב. הכדור על הרגל של בר הלל. אביב. הכדור שלו לקלימקין, מקבל בנגיעה. אביב עם כדור טוב לבר הלל, הבלם שעולה לעזרת ההתקפה. כדור שלו לא טוב, חוץ לזכותה של רעננה. בן שמעון. יש נגיעת יד, כדור לזכותה של רמת השרון. אנחנו מתקרבים לדקה ה-70 של ההתמודדות, אחת אחת, זו התוצאה. רטה ראשון בראש, כדור טוב לבריה אבו בקר. תקפה טובה של רמת השרון. עדיין בריה אבו בקר, כדור טוב לרטה. מה עושה רטה? מעלה אותו לתוך הרחבה, זאת ההזדמנות, הכדור מורחק. בריה אבו בקר, מאבד את הכדור, הנה התקפת הנגד של רעננה. עם גוטליב. קלימקין. על מליח. כדור של גוטליב. גולן בני. אין עבירה. זאת ההזדמנות של רמת השרון לכבוש את השני. רבינוביץ' בתוך הרחבה מוריד את הכדור לא טוב. אלי כהן. בטירוף על הקווים של רעננה. לא אהבת העיבוד האחרון של גולן בני. כדור על הרגל של יד אל מליח. כדור שלו מצוין לבן שמעון, יופי של כדור. מה עושה בן שמעון? הנה כדור הרוחב! 2-1 רעננה! 2-1 רעננה! יש שם פגיעת ראש קשה, אבל השער מאושר, איזה כדור גדול של בן שמעון! הג'ובל עם השני שלו! 2-1 רעננה על מליח עם כדור ענק לבן שמעון, יופי של קרוס, רוחב של ליגת העל. והג'ובל נתקל בנירון, שער חוקי, 2-1 רעננה. המהפך באדום מושלם. התקפה בשלוש נגיעות על מליח לבן שמעון. בן שמעון לג'ובל, ג'ובל הרשת. רעננה 2, רמת השרון 1. מטפלים עדיין גם בנירון שוערה של רמת השרון וגם בבן הג'ובל שחתום על צמד פרטי. רעננה הופכת את התוצאה ועולה ליתרון של 2-1. עדיין מטפלים בג'ובל וגם בנירון. אין הרבה קהל להפועל רעננה, כמה בודדים, אבל תראו כמה אוהד הזה מאושר. בינתיים הקבוצה שלו עושה לו את השישי. נירון בסדר, הוא על הרגליים, מחכים לראות מה עם הג'ובל. הפועל רעננה מצליחה להפוך את הקערה על פיה ולעלות ליתרון של 2-1. מקונן והר ייכנסו בשורות רמת השרון. גם פטר אולאולה ייכנס בשורות רעננה. סיביליה מפנה את מקומו.
ברמת השרון לרועי הר. אוטוטו ייכנס גם מקונן. הר בפנים ומקונן בפנים. סיביליה בחוץ. אנחנו עם חילוף גם בשורות הפועל רעננה. בן אג'ובל, כובש הצמד, מפנה את מקומו. פיטר אולה אולה. ייכנס בן אג'ובל, מה יש לומר? חלוץ, שני שערים, פנדל ושער שדה. עדיין מטושטש מהפגיעה. עם השוער נירון. ואנחנו עם 2-1 לזכותה של הפועל רעננה, כאן באצטדיון רמת גן מול רמת השרון. הכדור של עמוס. עמוס עם כדור קדימה, משלי בראש מנסה. הכדור של רטה. עמוס. הכדור של אבדולאי, עבור רמת השרון, כדור שלו לא טוב, רעננה מרחיקה. הר, ינסה להגיע ברזילאי, מוריד את הכדור טוב לדרוויש. הכדור של הר, מאבד אותו, הנה מיד התקפת הנגד, יהיה כאן כרטיס, יש כאן חוק יתרון. כרטיס צהוב יצא לחובתו של רועי הר. אנחנו עם עבירה של הר, העניינים קצת מתחממים על קר הדשא. שחקן של רענן עדיין שרו על קר הדשא, חייב לצאת כאן כרטיס צהוב. פארבר, הוא השחקן שנפגע בשורות רעננה. בוא נראה מה אומר שלומי בן אברהם, הוא לוקח אליו את רועי הר. השאלה באיזה צבע יצא הכרטיסים בכלל. יוצא כרטיס צהוב לחובתו של רועי הר. הפועל רעננה 2, רמת השרון 1. עדיין נאנק מכאבים על קר הדשא. יונתן פארבר, שחקן ההתקפה של הפועל רעננה. שלומי בן אברהם יצטרך לקחת בחשבון, הנה בן אג'ובל עדיין לא התאושש מהמפגש עם נירון ב-2-1 לזכותה של רעננה. ללא ספק בן אג'ובל עד עכשיו איש המשחק, צמד שערים, אחד מהנקודה הלבנה, אחד מתוך החמש, כמו חלוץ אמיתי. למה כמו חלוץ אמיתי? בן אג'ובל. כדור מהדשא לזכותה של רעננה. כדור של גוטליב עבור רעננה. עדיין גוטליב משאיר את הכדור לרועי לוי. כדור שלו אחורה לאביב, על מליח. הכדור להילל. כדור שלו כדור עומק לא טוב, אבל רעננה מנקה עם אביב. התקפה של רעננה, היא מאבדת את הכדור. בן שמעון מנסה לזכות בו, כדור חוץ לזכותה של רמת השרון. בשורות רמת השרון, גם סיביליה וגם יונתן לוי יצאו, נכנסו אמרנו רויאר ויוסי מקונן. הכדור של רעננה, שתנסה לצאת קדימה. בצד ימין זהו רועי לוי, גוטליב עושה לו את התנועה, הוא בוחר ללכת אחורה לקלימקין. אוטוטו שוקר הוותיק ייכנס. גוטליב, על הקו, כדור שלו טוב לרועי לוי, אחורה לקלימקין.
לימקין עם כדור לצד השני לבן שמעון. עדיין בן שמעון. משאיר את הכדור להילל, כדור שלו קדימה לפיטר אולה. שומר מצוין. תקפה טובה של רעננה, הכדור של גל אביב. ימינה לגוטליב. רועי לוי לבד מקבל את הכדור בצד ימין. יכול לעלות אותו רועי לוי. מעלה אותו לתוך הרחבה, וזה החוצה. הכדור לא מתלבש לפיטר אולה, טוב על הרגל. אבל רעננה בהחלט הרבה הרבה יותר בטוחה בעצמה. אוטוטו סניר שוקר ואירן ביטון ייכנסו בשורות הפועל רעננה. הכדור על הרגל של עמוס, רטה, כדור שלו בקו. מקונן מנסה כדור בין שניים, לא טוב. גולן בן עם חילוץ מצוין, הכדור של גוטליב. גוטליב על הקו, מקונן איתו. עדיין גוטליב. חוץ לזכותה של רמת השרון. הכדור על הרגל. של רבינוביץ' שמשאיר אותו אחורה לאבדולאי. מקונן. מקבל את הכדור מעמוס, עדיין מקונן. כדור בין שניים. הר. משאיר את הכדור אחורה לרבינוביץ'. הכדור של מקונן. כדור טוב באמצע. הנה כדור בין שניים לרטה. רטה יכול לעלות אותו, מעלה אותו. הכדור מורחק. רועי לוי. כדור שלו קדימה. עמוס עם ההרחקה. כדור של רמת השרון. ברי אבו בקר. נגיעת יד, כדור לזכותה של רמת השרון. כדור מהדשא לזכותה של רמת השרון, אנחנו בדקה ה-80. עידן רטה, ליד הכדור, הקפטן של רמת השרון. רטה עם הכדור החופשי המסוכן הזה לזכותה של רמת השרון, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, יוצא ברק לוי ומאגרף. שני שחקנים נפגעו, אחד מכל קבוצה. עושה טוב שלומי בן אברהם שעוצר את המשחק. כדור מסוכן מאוד של רטה אל תוך הרחבה. ברק לוי עם יציאה אמיצה מצליח להגרף את הכדור. המשחק יחודש מהידיים של שלומי בן אברהם. גם ברק לוי בסדר, גם רבינוביץ' לשמחתנו בסדר. ערן ביטון יחליף את יונתן פרבר, שהיה לו בהחלט משחק לא רע. וגם גולן בני מפנה את מקומו לסניר שוקר. יא ברון סום, שחקן קבוצת הנוער של רמת השרון, חלוץ, ייכנס במקומו של מספר 17 רוי עמוס. עידן ברון מוותר על בלה, מכניס חלוץ, רוצה להציל את המשחק הזה איכשהו. כדור 100, ידיים של שלומי בן אברהם. תקין, הלאה.
הזמן שלי, אני צריך לבדוק שהחילוף תקין, תודה. שלא יהיה פעם קצת טכני, תודה. אני לא מבין למה כל כך הרבה זמן לוקח לחדש את המשחק. הכדור של רטה. רמת השרון מתחילה מאחור, היא נגד השעון ונגד התוצאה. אנחנו בדקה 82. הכדור של רמת השרון, מקונן. כדור שלו אחורה לאבדולאי. הכדור של יאבה רנסום. כדור עכשיו מגיע לברזילאי, לרבינוביץ, סליחה. הכדור על הרגל של הר. כדור שלו לצד השני. שוב הר, עובר את קו מרכז המגרש. כדור שלו לרבינוביץ', מולו גוטליב. רבינוביץ', עדיין רבינוביץ', מאבד את הכדור. אבל מקונן מתקן, כדור שלו לצד השני. הכדור של דרוויש, מעלה אותו לתוך הרחבה, רבינוביץ' בראש! ברק לוי קולט. ברק לוי הכדור של ברק לוי לרועי לוי, מלוי ללוי, כדור בקו לשוקר. שוקר עם כדור עומק, מחפש את עולה עולה. הכדור בסופו של דבר בידיים של נירון. כדור שלו לאבדולאי. באמצע זה הוא מקונן. הכדור על הרגל של הר. כדור ארוך שלו לצד השני. בן שמעון עם ההרחקה. ברי אבו בקר ראשון. הכדור מגיע לערן ביטון. עדיין ביטון שומר את הכדור בתחומי המגרש. כדור גדול שלו קדימה לאביב. הדגל עולה לנבדל של עולה עולה. הכדור על הרגל של רבינוביץ' עבור רמת השרון. צריך לשחק יותר מהר רבינוביץ'. כדור שלו באמצע. אחורה, הר. כדור שלו לדרוויש, בצד ימין. מה עושה דרוויש? מעלה את הכדור לתוך הרחבה. שוקר עם ההרחקה. ינסה להגיע פיטר עולה עולה, אין עבירה. בואו נראה כמה מהר העננה יכולה לצאת קדימה. גוטליב עושה את התנועה לעומק. הכדור של רועי לוי. חותך טוב למרכז. עדיין רועי לוי שומר על הכדור. למרות שהמומנטום של ההתקפה קצת הלך לאיבוד. הנה מהצד השני ברי אבו בקר. כדור שלו לברזילאי אין נבדל. מה עושה ברזילאי? על מליח איתו, ברזילאי בתוך הרחבה, ברזילאי! ברק לוי. הכדור בידיים הבטוחות של ברק לוי. כדור של רטה, חוץ לזכותה של רעננה, כמה שגוטליב עושה עבודה. כדור חוץ לזכותה של הפועל רעננה, שמן הסתם מתנהלת בעצלתיים בדקות הללו, לא ממש ממהרת. רועי לוי עם כדור חוץ לגוטליב, חוץ עובר. רטה עם כדור החוץ. הכדור של גוטליב, שומר עליו. שוקר הקפטן הוותיק, בא להרגיע את העניינים. ברק לוי עם סרט הקפטן, אבל הקפטן האמיתי של הפועל רעננה, הלב והנשמה שלה זהו סניר שוקר. הכדור על הקו של רועי לוי עבור רעננה. עדיין רועי לוי מעלה את הכדור לצד השני, ינסה להגיע עולה עולה. מגיע עדיין פיטר עולה עולה, מעביר לרגל ימין, בא לדאבל פס, כדור בתוך הרחבה עד לנירון. הכדור
הכדור של דרוויש עבור רמת השרון. הכדור של רבינוביץ'. הר. רמת השרון מחפשת את הפרצה. הכדור של אבדולאי. באמצע זה הוא מקונן. מקונן עם כדור לצד השני לרטה. מדביק אותו. רטה מעלה את הכדור לתוך הרחבה. ינסה להגיע משאלי. כדור מורחק. יאב ארון סום בתוך הרחבה. מוריד את הכדור לדרוויש. דרוויש מעלה אותו לצד השני. קלימקין עם ההרחקה. מקונן. שוקר ראשון. שוקר מוציא את רעננה קדימה. הכדור של הפועל רעננה. גל אביב. כדור אחורה לבן שמעון. מאדום לאדום. הכדור על הרגל של אלמליח. קלימקין. הכדור של שוקר. אלמליח. כדור שלו שמאלה. לבן שמעון. יש לו המון שטח. דרוויש איתו. הכדור אחורה. אביב. בר הלל. אביב אחורה. הכדור לאלמליח. כדור שלו עד לרועי לוי. כדור שלו מצוין באמצע. אין נבדל. זאת ההזדמנות של גוטליב. מוריד את הכדור. עולה עולה. יכול לבעוט. מוריד את הכדור לגל אביב. הנה החפיפה של בן שמעון. הכדור על הרגל של אביב. שוב בן שמעון. כדור בקו. ההתקפה עדיין של הפועל רעננה. אבל אבדולאי חזק מאוד. מנקה את השטח והכדור של מקונן. נירון. משאיר את הכדור לאבדולאי. משאלי ראשון בראש. מוריד את הכדור לרטה. אנחנו אוטוטו נכנסים לדקה, 90 תהיה כאן תוספת זמן משמעותית. רטה עם כדור ארוך קדימה בכיוונו של משאלי. משאלי על סף הרחבה. הכדור מוחק ברגע האחרון. הכדור של יאבא רנסום. יכול לבעוט לשער, מוריד את הכדור לבר יאבו בקר בתוך הרחבה. בקר עם הרוחב, קרן לרמת השרון. כדור קרן לזכותה של רמת השרון. קרן קצרה, הכדור לרטה. לא. אומר שלומי בן אברהם שצריך להקפיד על מיקום הכדור. ברי אבו בקר. שחקן הרכש מגמביה של רמת השרון עם כדור הקרן. אבו בקר. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, זאת ההזדמנות. כדור מקף 5 מטרים לזכותה של רעננה. מה שיקבע עכשיו זה השלט של השופט הרביעי, אביב אמדורסקי. כדור מקף 5 מטרים לזכותה של הפועל רעננה. ברק לוי עם כדור מקף 5 מטרים, עולה עולה ראשון. רועי לוי הולך קדימה, כדור שלו לגוטליב ונבדל, הדגל עולה. הדגל עולה לנבדל. רמת השרון ממהרת. היא גם נגד התוצאה וגם נגד השעון. הכדור של מקונן. כדור שלו לברי אבו בקר. 5 דקות תוספת זמן. אבו בקר מעלה את הכדור לתוך הרחבה. משאלי מנסה להוריד בראש. ברזילאי! יש עבירה. עבירה של משאלי. שני שחקנים של רעננה, גם ליד אלמליח, גם בר הלל, שני הבלמים על הרגליים. אנחנו בתוך 5 דקות תוספת זמן, דקה מאחורינו. ברק לוי. כדור חוץ לזכותה של רמת השרון. גוטליב עושה רושם שמתח. שלומי בן אברהם לא אוהב את הקונצים האלה. כדור חוץ לזכותה של רמת השרון.
כדור חוץ לזכותה של רמת השרון. רטה עם כדור לאבדולאי. רמת השרון ממהר את הכדור של מקונן. רטה מעלה את הכדור לעבר הרחבה. הכדור בתוך הרחבה, זאת ההזדמנות של משל, היא קרן לרמת השרון. כדור קרן לזכותה של רמת השרון. אנחנו בתוך 5 דקות תוספת זמן. רטה עושה את הדרך אל נקודת הקרן, גם נירון מבקש ומקבל אישור לעלות. עומר נירון, שוערה של רמת השרון. כדור קרן לזכותה של רמת השרון. דרויש מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ברק לוי יוצא. יש עבירה לזכות ההגנה של רעננה, עבירה על ברק לוי. צהוב לנירון, השוער מהצד השני של רמת השרון. ברק לוי מנוסה, ותיק. אמנם יש לו חלק בשער היתרון הזמני של רמת השרון, אבל בסך הכל הוא בהופעה טובה היום. ברק לוי עם כדור מהרחבה שלו, אל חלק המגרש של רמת השרון. כדור שלו קדימה, ינסה להגיע עולה עולה. הכדור של שוקר, גוטליב, רועי לוי. עולה עולה, בא לדאבל פס. אין עבירה, הכדור של רמת השרון, מחפשים את משלי. בן שמעון ראשון, בן שמעון מרחיק. ביטון ינסה להגיע לכדור, אבל אבדולאי ראשון. כדור שלו בין שניים למקונן. דרויש, הכדור של מקונן. כדור לא טוב, רעננה מנקה. בן שמעון, כדור קדימה, חוץ לרמת השרון. אנחנו לדקה וחצי האחרונות. כדור של רמת השרון, היא לא מצליחה לעבור. זאת ההזדמנות של רמת השרון, יכולה לבוא ביתה לשער, הכדור מורחק. רועי ער עבור רמת השרון, פותח את המשחק לרטה. ההתקפה עדיין של רמת השרון. ברי אבו בקר, עדיין ברי אבו בקר עובר טוב, יכול לעלות את הכדור, מעלה אותו לתוך הרחבה. קלימקין עם ההרחקה. הכדור של רבינוביץ'. כדור חוץ, לזכותה של רמת השרון ליד דגל הקרן. אנחנו עם כדור חוץ, לזכותה של רמת השרון בצד ימין, זהו דרויש המגן הימני. כדור לתוך הרחבה, כדור מורחק. זאת ההזדמנות של רמת השרון, משלי בראש, החוצה! משלי מנסה לכבוש את השביעי שלו ברצף, אבל הכדור שלו לא מוצא את המסגרת. שניות אחרונות של ההתמודדות. רעננה 2, רמת השרון 1. ברק לוי עם כדור מקו 5 המטרים. הכדור שלו לעולה, משאיר אותו לרועי לוי. באמצע זהו שוקר. הכדור מגיע לגוטליב. וזהו! שלומי בן אברהם נועל את ההתמודדות. אלי כהן מסרב לעצור. מאז שהוא על הקווים, 8 משחקים ללא הפסד. 5 ניצחונות, 3 תוצאות תיקו. 18-24 קצב צבירת נקודות מפחיד להפועל רעננה, שמנצחת כאן 2-1 את רמת השרון בסוג של דרבי שרוני.